ובצעי אימנית נו. בצעין, ידעו המשלוסת ולכי, את הבורט שלנו בצעין, זה לרנגה אין דהודו, אין חבר'ה. ידעו דוד, אבל סנבטו זה מפלט. איזו כבצעין, פרבוסי נר חני כלמטו מאסורו. פרבוסי נר חני כלמטו מאסורו. ותבייס פרבוס, ואני לא גאים שמח שהוא סוניסים. אמן שביל הנס כל אחד מהבית. מבית צריך קריק מנה בלנס. וחד תבי שמשווקת, וחד תבייק, דורת מבלנס. איזו נראה שנראה בסוף, איזו כמדעי את הרם צוציא נפתח בית. ולדו שלי גם צסייפה, זה חצי בית. איי, דה, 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 ובסיין זוכט, איזה יחוכום, איזה יחוכום רואי עשה נוילות. וכתבישית לבסיין, ווסי דחוך מפני יידן, איך זה איתך בין יצ גיבור ובור מן הנאי המנט, איך בלוק מן האינגאצ השי גצ, אבל יצ מן חנאי המנט, זה דחוך מפני יידן. ורואי עשה נוילות, בין יצ גיבור ובור. וכתשתו בין המלך, איך מלך של צי רבי הזה, אני היום אלי נתיחו. תאצ לבסיין, איזו כתוב ילד מסכם וחוכם דוגי גמור זה לי עצה טוב ואיזה חוכם לי עצה טוב, אז בן הילד, יצי בואים ענה אינגלה, ענה אינגלה עם מסכת הסגייר עם שטייט אז עברו מוביני דאי שאתם גייסים תחמל עם מדנה אני נמציק פבוצה דנה אני נמציק ודבר שהוא לא דרך בי באזן מדנה אני נמציק כי אם זה איזה חמגי זה פרובלם אין פוכן, אפילו זה חיים דתם משכנה אני נמציק יפשטייט הרואה סמלת מנה אמנט